סייעתא דשמיא, יום שלישי, פרשת כי תבוא. ושמחתו בכל התועבה אשר נושאן לכו, אדוני אלוהיך עולה, ויישאך הטוב והלוי והגר אשר בקרבכו, ותחדי בכל תבתא דיעבד לך, אדוני אלהך ולאנש, ולאנש ביתך, את ולאיבי וגיורא די בינך, ושמחת בכל הטוב, אומר רש"י, מכאן אמרו, אין קוראים מקרא ביקורים, אלא בזמן שמחה. ומתי זה הזמן של השמחה? מעצרת ועד החג, שאדם מלקה תבואתו ופירותיו ויינו ושמנו, אבל מהחג ואילך, כלומר מסוכות ואחר כך, עד חנוכה, הדין הוא שמביא ואינו קורא. האמת היא שיש כאן שאלה, כי כתוב כאן בעצם שהבאת ביקורים זה זמן של, זה מצוות עשה, שהזמן גרמה. והשאלה אם ככה, למה נשים לא פטורות מזה? כתוב שנשים מביאות ואינן קורות, כי הן לא יכולות להגיד, האדמה שנתת לי השם, אבל להביא הן מביאות, ולכאורה היה צריך להיות פטורות מצד זה. התשובה היא, אומרים שזה נקרא מצוות עשה שאין הזמן גרמה. היי, אתה שואל אותי, הרי הם צריכים להביא רק משבועות עד סוכות, נכון, אבל זה לא מצד הזמן גרמה. מצד הזמן אתה יכול להביא תמיד, רק יש תנאי שצריך להיות בשמחה, והשמחה זה רק בזמן הזה. אבל זה לא שהתורה אמרה זמן, מתי זה נקרא זמן גרמה? כמו פסח, שהתורה אמרה מתתוו עד שבעה ימים וזהו. אז זה כבר זמן גרמה, או סוכות, אבל כאן זה לא זמן גרמה. אתה והלוי, אומר רש"י, אף הלוי חייב בביקורים, אם נטעו בתוך עריהם, אז גם הם חייבים בביקורים. והגר אשר בקרבך מביא ואינו קורא, שאינו יכול לומר לאבותינו. כי יישך עלי לעשר, אז כל מעשר תבואו סחו בשונו, השלישי שנס המעשר, ונוסתו ללוי, לגר, ליוסוים ולא אלמונו, ואוכלו בשעורך וסובהו, הרי תשיצי לעשר היד כל מעשר על אלתך בשעת התליטה, שנת מעשרה, ותיתן ללויה ולגיורה, לאיתמה ולארמלה, ויהיכלון בקרבך ויסבאון. רש"י, כי תחלל לעשר את כל מעשרות בעודך בשנה השלישית, כשתגמור להפריש מעשרות של שנה שלישית, כבר זמן הביאור והבידוי בערב הפסח של שנה רביעית, שנאמר, מקצה שלוש שנים תוציא. נאמר כאן מקץ, ונאמר להלן מקץ, מקץ שבע שנים, לעניין הקל, מה להלן רגל, אף כאן רגל. היא, מה להלן חג הסוכות, אף כאן חג הסוכות? תלמוד לומר, כי תחלה לעשר מעשרות של השנה השלישית, רגל שהמעשרות קלין בו. ואיזה רגל זה? זה הפסח, שהרבה אילנות יש שנלקטין אחר הסוכות, נמצאו מעשרות של שלישית, קלין בפסח של רביעית, וכל מי ששעה מעשרותיו יצריכו הכתוב לבערו מן הבית, מתי? בערב פסח של שנה רביעית. שנת המעשר, שנה שאין נוהג בה אלא מעשר אחד משני מעשרות שנהגו בשתי השנים שלפניה, ששנה ראשונה ושנייה של שמיטה נוהג בהן מעשר ראשון, כמו שנאמר, כי תיקחו מבני ישראל את המעשר. ומעשר שני שנאמר, ואכלת לפני השם אלוקיך מעשר דגנך תירושך ויצריך, הרי שתי מעשרות. ובא ולימדך כאן בשנה השלישית, שאין נוהג מאותן שתי מעשרות, אלא האחד. ואיזה זה? מעשר ראשון. ותחת מעשר שני, מה נותנים בשנה שלישית? ייתן מעשר עני, שנאמר כאן, שנאמר כאן, ונתת ללוי את כל את אשר לו, הרי מעשר ראשון, לגר ליתום ולאלמנה, זה מעשר עני. ואכלו בשעריך ושבעו, תן להם כדי סובען, מכאן אמרו שיש שיעור למעשר עני, אין פוחתים לעני, בגורן פחות מחצי קו חיטים. ואומרתו לפני אדוני אלוהיך, ביארתי יעקב יש מן הבייס, וגם נסתיו ללוי ולגר ליוסוים ולא אלמונו, ככל מצווה סחו אשר ציווי סוני, לא עוברתי ממצווי סחו ולא ישוכחתי. ותאמר קדם אדוני אלך, פליתי קודש מעשרה מן ביתה, ואף יהביתי ללוי ולגיורה, לאיתמה ולארמלה, ככל פיקודך די פקידתני, לעברית מפיקודך ולאית נשיתי. אומר רש"י, ואמרת לפני השם אלוקיך, התוודה שנתת מעשרותיו, מעשרותיך. ביארתי הקודש מן הבית, זה מעשר שני ונטע רבעי. ולימדך, שאם שהה מעשרותיו של שתי שנים ולא העלם לירושלים, שצריך להעל אותם עכשיו. וגם נתתיו ללוי, זה מעשר ראשון,
וגם לרבות תרומה וביקורים. ועכשיו למי נתתי את זה? לגר, ליתום ולאלמנה. זה מעשר עני. ככל מצוותך נתתים כסדרם, לא הקדמתי תרומה לביקורים, ולא מעשר לתרומה, ולא מעשר שני למעשר ראשון, שהתרומה קרויה ראשית, שהיא ראשונה משנה עשד הגן. וכתיב מלאתך ודימך לא תאחר, לא תשנה את הסדר. לא עברתי ממצוותיך, לא הפרשתי ממין על שאינו מינו, ומין החדש על הישן, ולא מן התלוש על המחובר, ולא מן המחובר על התלוש, ולא שכחתי מלברכך על הפרשת מעשרות. מוריי ורבותיי, יש כאן דבר נפלא. הבן אדם עושה וידוי. אנחנו רגילים שוידוי זה חטאתי, עוויתי, פשעתי. בסוף מה זה וידוי? שעשיתי ועשיתי ועשיתי את כל המצוות בתורה. זה נקרא וידוי? אומרים הראשונים, כאן זה וידוי נורא. כיוון שבעצם, למה אתה מביא את זה לכהן? למה אתה לא מביא את זה לבן הבכור שלך? הרי פעם הבכורות היו הכהנים. מתי הפסיק זה העניין הזה? כשעשו את העגל. אז אם ככה זה וידוי, על מה יישא העגל? מה אני אומר? ריבונו של עולם, ביארתי הקודש מן הבית. היה לי בן בכור שהוא היה הקודש, ואני ביארתי אותו מהבית. איך? על ידי עשיית העגל. זה הוידוי. עכשיו, לגבי הלא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי, כתוב בגמרא שמי שאוכל מדבר שאכלו ממנו עכברים, זה גורם שכחה. כך כתוב בגמרא במסכת הוריות. אבל כתוב עוד דבר. בירושלמי כתוב שפעם באו אל רבי יהושע בן לוי ואמרו לו שעכברים אוכלים להם בשדות. אמר להם, כנראה אתם לא מעשרים. יוצא שכשלא מעשרים אז באים עכברים, ומי שאוכל מה שאכלו עכברים הוא גם שוכח. כאן בא יהודי ואומר, אני איסרתי, ואם איסרתי אז לא באו עכברים, וממילא לא אכלתי ממה שאכל ממנו עכבר, וממילא לא שכחתי. לא יאכלתי ואויני ממנו, ולא הביארתי ממנו בתומי, ולא ינוסעתי ממנו למייס, שומעתי בקויל אדוני אלוהי הוי אוסיסי כחויל אשר ציווי סוני. לאכלית באבלי מיני, ולאפליתי מיני בידים סעב, ולהיאבית מיני למית, קבלית למימרד אדוני אלוהי עבדית ככל דיפה קידתני. רשי, לא אכלתי באוני ממנו מכאן שאסור לאוינן. אוינן זה מי שמתו מוטל לפניו. ולא ביארתי ממנו בתמה, בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה. ואיכן הוא זר על כך? לא תוכל לאכול בשעריך, זו אכילת טומאה, כמו שכתוב בפסולי המוקדושים, בשעריך תאכלנו, התמה והטהור יחדיו. אבל זה לא תוכל לאכול, דרך אכילת שעריך האמור במקום אחר. זאת אומרת, לא לאכול את זה תמה. ולא נתתי ממנו למת לעשות לו ארון ותחריכין מהכסף של המייסר שני. שמעתי בכל השם אלוקיי, הביא אותיו לבית הבחירה. עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי בו. השקיפו ממוין קודשכו מן השומיים, ובורך אסמכו אס ישראל, ואסו אדומו אשר נוסעת עולונו, כאשר נשבעת עולה ויסיינו ארץ זובס חולוב ודבוש. הסתכי ממדור קודשך מן שמיה, וברך ית המחיית ישראל וית ארעדי אהבת לנה, כמדי קיימת לאהבתנה, ארעבד החלב ודבש. רשי, השקיף הממון קודשך, עשינו מה שגזרת עלינו, עשה אתה מה שעליך לעשות, שאמרת, אם בחוקותיי תלך ובנתתי גשמיכם באיתם. אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו לתת לנו, וקיימת ארץ זבת חלב ודבש, נתת לנו באמת, תודה רבה לך. אז אם כן רבותיי, השקיף הממון קודשך, תעשה לנו גשם, נתתי גשמיכם באיתם. בפרשה, בספר בראשית כתוב שכל השקפה שבתורה היא לרעה, שם זה כתוב לגבי סדום, חוץ מהשקיף הממון קודשך שגדול כוח מתנות עניים להפוך מידת דין למידת רחמים. על ידי הצדקה יכולים לעשות דברים, לפעול דברים גדולים מאוד בשמיים, יכולים לפעול על ידי צדקה. נביאים, ישעיהו פרק סמך פסוקים י' א' ת'ו'. הנביא ממשיך לדבר דברי ניחומים על ירושלים. ופיתחו שעריך תמיד יומם ולילה, לא יסגרו להביא אלייך חיל גויים ומלכיהם נהוגים. והתפתחו נטרח תדירה יימם ולילי להית אחדון להעלה לגביך נכסי הממיה ומלכיון זקיקין. פשוט יביאו מלא מתנות לירושלים. לא יוכלו לסגור את הדלתות מרוב שכל הזמן מביאים. כי הגוי והממלכה אשר לא יעבדוך יובידו, והגויים חרוב יחרבו. אריהם ומלכו דלה יפלחינו, יפלחו ניח ירושלם יבדון, והממיה איש תיצא, איש תיצון. כבוד הלבנון אלייך יבוא,
בראש תדהר ותאה שום יחדיו לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אך אבד. יקר לבנן לגביך יתעל בירוון מורניין ואש קרעין ככה דלשבך. אתר בית מקדשי ואתר בית אשריות שכינתי היקר. מה עוד הוא אומר? ברוש, כתוב כאן ברוש תדהר ותאשור יחדיו. אומר רשי, זה מיני עצי יער לבנון, הכל יביאו. והלכו אלייך שכוח בני מעניך והשתחוו על כפות רגלייך בכל מנעצייך וקראו לך עיר אדוני ציון קדוש ישראל. ויחון לגביך כפיפין בני משעבדייך והשתתחו למבעי מניך על פרסת רגליך כל דאבו מרגזין לך. ויקרון לך קרת דאדינוי ציונית ראי בקדיש עדי ישראל תחת היותך עזובה וסנועה ואין עובר. וסמתיך לגון עולם אסוס דור ודור חלב דאבת שביקה ומטלטלה ולית דעדי. והשבינך לעיקר עלם בית דיץ דר ודר. תהילים פסוקים פרק עין וב פסוקים ת' עד י' ג'. כאן הוא מדבר על מתן תורה. הגמרא דורשת את זה על מתן תורה, רש"י מסביר את זה אחרת. משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת, מנשמיה השמעת הדין, אראה דעממי דחילת אראה דישראל שדוחת. אז הגמרא דורשת את זה, שכל המעשה בראשית היה עומד ותלוי, וכולו רועד אם ישראל יקבלו את התורה או לא, אבל משמיים משמעת הדין, אז ארץ יראה ושקעת. ברש"י כתוב, משמיים משמעת הדין על הסנחיריב, ארץ זה ארץ ישראל שיראה מלפניו, שקעת על ידי שהקדוש ברוך הוא הרג אותו ואת חילותיו. בקום למשפט אלוהים להושיע לכל ענבי ארץ סלע. אמרין צדיקה יקום לדין האם רשיה יעלה למפרק מן ידיון כל ענבי תני ארעה לאלמין. רשי בקום למשפט לעשות משפט באויביו להושיע את חזקיה וסיעתו שהם פחדו מאוד מסנחירים. כי חמת אדם תודקה שאירית חיימו תחגור כד אנטרגז על עמך אנט מרחם עליון ואינון יודו נשמחו שערה דרית חדי אשתער לך מן רוג זדירה גזתה תזריז לך בלה עמיה. אומר, התרגום אומר שכשהקדוש ברוך הוא כועס ועם ישראל ממהרים לעשות תשובה, אז את שאירית החיימה שנשארה הקדוש ברוך הוא מביא על הגויים. רש"י, כי חמת אדם תודקה, כעסו של רשעים גורם שהבריות מודים לקדוש ברוך הוא כשהוא נפרע מהם שארית חיימות, ועל ידי כן שארית חיימות של רשעים תחגור תמניע ותעכב. גם בשערי תשובה ברבינו יונה הוא אומר את זה לגבי אדם שמקבל את הגזירה של הקדוש ברוך הוא בהכנעה, והוא לא, אז הקדוש ברוך הוא רואה שהוא ככה מקבל, אז שארית חיימות תחגור, לא מביא את מה שעוד היה מתוקן בשבילו. נדרו ושלמו לאדינוי אלוהיכם כל סביביו יובילו שיילה מורה נדר ונדרין ושלימו קדם אדינוי אל האחרון כל דיית וין חזור חזור למקדשי יתון קורבניה לבית מוקדשה מוקדש דחיל. רשי, יובילו שי יביאו מנחה למורה זה הקדוש ברוך הוא. יבצו רוח נגידים נורא למלכי ארץ יזר גסות רוחה הון דרב רבניה דחילה על כל מלכי ארעה. מסביר הביאור כאן, הנושאים במלחמת סנחיריב אמרו ביניהם, נדרו ושלמו נדריכם להשם אלוקיכם, וגם האומות שמסביב לארץ ישראל הובילו מנחה להשם הנורא, כי ברצונו ממעיט השם את רוחם הגסה של המושלים, כי נורא הוא השם למלכי הארץ. משנה מסכת סוטה פרק ח' בין שיוצאים במלחמת רשות, בין שיוצאים למלחמת מצווה, הדין הוא שצריכים למנות כהן גדול שידבר אל העם את הדברים שכתוב בתורה, ואת הכהן הזה מושכים בשמן המשחה, והוא נקרא משוח מלחמה. ועל זה אומרת המשנה. משוח מלחמה, בשעה שמדבר אל העם, בלשון הקודש היה מדבר. שהוא אומר להם, מי האיש אשר הרס אישה, מי האיש אשר בנה בית, מי האיש אשר נטע כרם, כל זה הוא מדבר בלשון הקודש שנאמר, והיה כי קורבכם אל המלחמה וניגש הכהן, זה כהן משוח מלחמה, ודיבר אל העם, זה הכוונה בלשון הקודש. ואמר עליהם שמה ישראל, מה הכוונה שמה ישראל? הגמרא מפרשת את זה, שאפילו אין בידיכם אל הזכות של אמירת שמה ישראל פעמיים ביום, גם זה כבר מספיק לנצח את האויב.
אתם קריבים היום למלחמה על אויביכם ולא על אחיכם. לא יהודה על שמעון ולא שמעון על בנימין, שאם תיפלו בידם ירחמו עליכם, כמו שנאמר, ויקומו האנשים אשר נקבו בשימות ויחזיקו בשביה, וכל מערומיהם ילבישו מן השלל וילבישום וינעילום ויאכילום וישקום ויסוחום וינהלום בחמורים לכל כושל. לא, שמה כשנפלתם בידי אחיכם, אז כתוב ויביאום יריחו עיר התמרים אצל אחיהם וישובו שומרון. אבל כאן על אויביכם אתם הולכים, שאם תיפלו בידם אין מרחמים עליכם. אל ירח לבבכם ואל תראו ואל תחפזו, אל ירח לבבכם מפני צהלת סוסים אל וצחצוע חרבות, אל תראו מפני הגפת תריסין. זה הגפת תריסין, הכוונה שמקים במגינים, אז זה עושה הרבה רעש, זה מפחיד. ושפעת הקלגסין, הכוונה הכמויות של החיילים שלהם. אל תחפזו לברוח מכל קרנות שהם תוקעים בשופרות. אל תארצו מפני כל צבחות. ולמה? כי השם אלוקיכם ההולך עמכם. הם באים בניצחונו של בשר ודם, ואתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליאת. מה היה סופו? לסוף נפל בחרב, ונפלו עמו. בני עמון באו בניצחונו של שובח, שהיה השר של הדד עזר, מלך עמון. מה היה סופו? לסוף נפל בחרב, ונפלו עמו בני עמון. ואתם יתם כן, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם, זה מחנה הארון שהשברי לוחות היו בתוכו, שאת זה היו מוציאים למלחמות כל פעם שהיו יוצאים למלחמה. משנה ב', ודיברו השוטרים אל העם לאמו, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, אחד הבונה בית התבן, ואחד הבונה בית בקר, ואחד הבונה בית העצים או בית האוצרות, אחד הבונה ואחד הלוקח, גם אם אחד רק קנה בית, גם כן חוזר על זה. מהמלחמה. ואחד אפילו היורש, ואחד שניתן לו במתנה, כולם עדינו שחוזרים חזרה הביתה אם הם לא עשו את חנוכת הבית, אם הם לא חנכו את הבית הזה. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, אחד הנוטע כרם, כרם זה שתיים כנגד שתיים וזנב יוצא, שתי גפנים ואחד זנב יוצא, ואחד הנוטע חמישה אילני מאכל, ואפילו מחמישה מינים שונים. אחד הנוטע ואחד המבריך, ואחד המרכיב. לא צריך רק נטיעה, אפילו הברכה, שזה נקרא להוריד את הענף, להכניס אותו לאדמה ולהוציא אותו שוב. זה נקרא הברכה, והרכבה זה שני מינים. ואחד הלוקח, אם הוא לקח שדה של חמישה אילנות, ואחד היורש, ואחד שניתן לו במתנה. וכל זה הדינו שהוא חוזר. ומי האיש שררס אישה? אחד המארס את הבתולה ואחד המארס את האלמנה, ואפילו שומר את יבם, ואפילו שמע שמת אחיו במלחמה, חוזר ובא לו. למה? כי הוא צריך עכשיו לייבם את אשתו. כל אלו שומעים דברי הכהן מערכי מלחמה וחוזרים, ומספקים מים ומזון ומתקנים את הדרכים. הם לא חוזרים הביתה, אלא הם עובדים במטבחים של הצבא, וגם מתקנים את הדרכים בשביל החיילים. ואילו שאינם חוזרים, הבונה בית שער, הוא לא בנה בית חדש, הוא רק בנה בית שער לפני הבית, או אקסדרה, או מרפסת, הנוטע ארבעה אילני מאכל וחמישה אילני סרק, המחזיר את גרושתו. אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לממזר ולנתין, לא היה חוזר, כי זה לא לפי התורה. רבי יהודה אומר, אף הבונה בית על מכונו. זאת אומרת שהיה פה בית ועכשיו נסתר והוא בנה אותו מחדש. במקרה כזה לא היה חוזר. רבי אליעזר אומר, אף הבונה בית לבינים בשרון גם לא היה חוזר. למה? כי זה לא דבר של קיימה, כי בשרון היה הרבה שיטפונות וזה ייפול. ואילו שאין זזין ממקומם, בכלל הם אפילו לא יוצאים מהבית. אמרנו עד עכשיו יוצאים וחוזרים, וכשהם חוזרים הם חוזרים להיות מספקי מים ומזון. אבל עכשיו מדברים על אלה שבכלל לא יוצאים למלחמה. איזה? בנה בית וחנכו, אבל הוא עוד לא גר בו שנה. נטע כרם וחיללו, אבל עדיין לא עברה עליו שנה רביעית. הנושא את ארוסתו והכונס את יבימתו, שנאמר, כי יהיה לביתו שנה אחת, לביתו זה ביתו. יהיה, זה כרמו. ושימח את אשתו, זו אשתו, אשר לקח להביא את יבימתו.
כל אלו, הדין הוא שאינם מספקים מים ומזון, ואינם מתקנים את הדרכים. זאת אומרת, הם בכלל לא יוצאים למלחמה. עד כאן, הכהן מדבר, והשוטר הוא כביכול המתורגמן שלו, הוא אומר את זה יותר בקול. מכאן, השוטר מדבר, והשוטר גם משמיע, שוטר אחר. ויאספו השוטרים לדבר אל העם, ואמרו, מי האיש הירא ורך על איביו, ילך וישוב לביתו. רבי עקיבא אומר, הירא ורך על איביו, כמשמעו, שאינו יכול לעמוד בקשרי מלחמה, הוא פשוט מפחד. אז הוא לא מסוגל לראות חרב שלופה, אז שילך הביתה. רבי יוסי הגלילי אומר, הירא ורך על איביו, זה המתיירא מן העבירות שבידו. לפיכך טלטל לו התורה את כל אלו שיחזור בגלל העם, כלומר, הוא מתבייש לחזור בגלל העבירות. אז אומרים לו, לא, אתה תלך עם כולם ביחד, כולם ביחד, אז אתה לא יודע מה הסיבה, אף אחד לא יודע מה הסיבה שאתה הולך. רבי יוסי אומר, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל, ממזר ולנתין, כל אלה הרי זה נישואים אסורים, ולכן הם נקראים, הרי הוא הירא ורך על איביו, כיוון שהוא עבר על עבירות מן התורה. מה יהיה הדין אם הוא עבר על עבירות מדרבונון? לא יחזור. לעומת זאת, מה שלמדנו מקודם, רבי יוסי הגלילי סובר שאפילו על עבירות דרבונון גם כן חוזרים. משנה ו' והיה כחלות השוטרים לדבר אל העם ופקדו שרי צבאות בראש העם ובעקיבו של עם מעמידים זקיפים לפניהם ואחרים מאחוריהם וחשילים של ברזל בידיהן. למה? כדי שלא יברחו באמצע הקרב. וכל המבקש לחזור הרשות בידו לקפח את שוקיו. כלומר, הזקיף הזה יכול לקפח את שוקיו. ומדוע? שתחילת ניסה נפילה. מי שבורח מהקרב גורם נפילה לכולם, כי הוא מוריד את המורל. שנאמר, נסו ישראל לפני פלישתים, וגם הגיפה גדולה הייתה בעם, ולהלן הוא אומר, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חללים. כל זה אמרנו במה דבורים אמורים במלחמת הרשות, אבל במלחמת מצווה שבאו לארץ ישראל וצריכים להשמיד את שבעת העממים שהיו פה, אז הדין הוא שהכל יוצאין, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. עומר רבי יהודה במה דבורים אמורים במלחמת מצווה, אבל במלחמת חובה, כל מה שאמרנו ש צריך ללכת, זה במלחמת מצווה, כלומר שבני ישראל מוכרחים להגן על עצמם. אבל מה הדין במלחמת חובה, זאת אומרת שבעת העממים שבאו לארץ ישראל, הכל יוצאין אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. גמרא מסכת סוטה דף ממדלת עמוד א', מי האיש אשר הרס, תנו רבונון אשר הרס. אחד המארס את המתולה, ואחד המארס את האלמנה, ואחד שומר את יבם. ואפילו חמישה אחים, ומת אחד מהם במלחמה, כולם חוזרים, כי כולם מועמדים לקחת את האלמנה בשביל איבום. לא לקח ולא לקחה פרט לאלמנה לכהן גדול. כתוב בתורה, מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, אז מה זה בא להגיד? פרט לאלמנה לכהן גדול, שזה נקרא לקיחה של איסור, אז הדין הוא שעל זה הוא לא חוזר מאורחי המלחמה. גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, גם כן, או ממזר ונתינה לישראל, בת ישראל לנתין ולממזיר, לממזר ולנתין, כל אלה, הדין הוא שלא חוזרים מאורחי המלחמה. שואלת הגמרא, לאמא דלא כרבי יוסי הגלילי. דהי רבי יוסי הגלילי, הורו מר הירא ורך על איביו, זה המתיירא מהעבירות שבידו, אז הוא מתיירא מהעבירות שבידו, הוא כן חוזר, וכאן כתוב שלא חוזר, עונה הגמרא אפילו תאים רבי יוסי הגלילי, כדי רבא דאמר רבא, לעולם אינו חייב עד שיבעול. מה זה נקרא עד שיבעול? שהוא לקח אותה, הוא עוד לא חייב. כשהוא יבעל אותה, רק אז הוא יהיה חייב. וכאן מדובר שהוא עוד לא בעל אותה, ולכן הדין הוא שלא יחזור. מה הטעם לא ייקח? משום לא יחלל, משום אחי אינו לוקה עד שיבעול. תנו רבונון, תנו רבונון, אשר בנה, אשר נטע, אשר הרס, לימדה תורה דרך ארץ, שיבנה אדם בית ואיתה כרם, ואחר כך יישא אישה, זה הדרך ארץ. ואף שלמה אמר בחוכמתו, אכן בחוץ מלאכתך, אכן ואת תדע בשדה לך, אחר ובנית וביתך, אכן בחוץ מלאכתך זה בית, ואת תדע בשדה לך זה כרם, אחר ובנית ביתך, רק אחר כך זו אישה. דבר אחר, אכן בחוץ מלאכתך זה מקרא, ועתידה בשדה לך זה משנה, אחר ובנית ביתך זה גמרא.
דבר אחר, אכן בחוץ מלאכתך זה מקרא ומשנה, ועתיד בשדה לך זה גמרא. אחר ובנית ביתך, אילו מעשים טובים. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, אכן בחוץ מלאכתך זה מקרא ומשנה וגמרא, ועתיד בשדה לך אילו מעשים טובים. אחר ובנית ביתך, דרוש וקבל שכר. בקיצור, יש סדר לדברים, גם בהליכות העולם, גם בלימוד התורה, כל דבר צריך להיות עם סדר, וכשעושים את זה עם סדר, אז מצליחים. זוהר פרשת ויחיד, דף ריש חפבב עמוד ב', תנה, ראש השנה דאו ריש דשת דמלכה, ראש השנה של המלך, לכן עושים בו דין. ומנו ראש השנה דא יצחק די יקרי ראש די יוחד ריש דמלכה, תר די יקרי שנה. לא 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 לא, בגיני כך, כל באי עולם אומרים לפניו כבני מרון, ועל דת הנינן בראש השונה, העולם נידון דה בריש הדשת השערי יצחוק, כי הרי בראש השנה נידון, נמצא יצחק, והוא מידת הדין. ובחג נידונים על המים, ודאו שירות הדי ימינה דמלכה, ועל דה חדוות הדמיה השתקח בקולה, ושאית הדנה סכימיה ושאבי לאון, איי, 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 ועל כן נמצא שמחת המים בכל בשעה ששואבים המים ומנסחים אותם על גבי המזבח בגין דמים הידיע מפני שהמים הרי ידוע, ועל דה בארבעה פרקים אליהם כולם משתקחים, ועל כן בארבעה זמנים אלו כולם נמצאים. כאן זה כבר עניינים של קבולה. אומר רבי יויסי כד הסתכלון מילי כולה השתקח בעני פירקין, אברום, יצחוק ויעקב, דוד מלכה, ובעני אלמה התדן, ובארבע פרקים בני נש התדנו ביום אינדי השתקחו בעלמה. ובכל יום ויום הספרים פתיחנו עובדים כתיבן, ולית מנדי אשגח ולית מנדי ארכינו דני. אין מי שמשגיח, אין מי שמקשיב, ואורייתא עשידא בי בכל יומא, וקלא קרעי בחילה, והתורה מעידה בכל יום, והכל קורה בכוח, מפתי אסורנא חסר ליה, אמרה לו ולית בן דעצית קלי, אבל אין מי שמקשיב. תנא, בשייתא דברנש קיים בצפרא סעדין קיימי, קיימין לקיבלי וסעדין בי, והוא לא אשגח. בשעה שאתה משקיעים בבוקר, עומדים העדות לנגדו, ומטרים בו ומעידים עליו, ואינו משגיח עליהם. נשמתה עשידת עלי בכל עידן ובכל שייתה, היא עצית יאות, הנשמה מעידה בו, ואם הוא מקשיב טוב, ואם לא, והספרים פתיחים ועובדים כתיבים. ואם לא, אז הספרים פתוחים והמעשים נכתבים. אומר רבי חייא, זכאי נינון הצדיק היה, דלא מיסטפו מן דינה, לא באלמדין ולא באלמדעתי. הדאו דכתיב וצדיקים ככפיר יבטח, וכתיב צדיקים ידרשו, ירשו ארץ. הלכה פסוקה. רמב״ם, הלכות ברכות, פרק ה. נשים ועבדים חייבים בברכת המזון, וספק יש בדבר אם הם חייבים מן התורה לפי שאין קבוע לזמן, או אינם חייבים מן התורה, לפי כך אין מוציאים את הגדולים מדי חובתן, אבל הקטנים חייבים בברכת המזון מדברי סופרים כדי לחנחן במצוות. שלושה שאכלו פת כאחד חייבים לברך ברכת הזימון קודם ברכת המזון. ואיזו היא ברכת הזימון? אם היו האוכלים משלושה עד עשרה, מברך אחד מהם ואומר, נברך שאכלנו משלו והקולונים, ברוך שאכלנו משלו ובתבוך היינו. והוא חוזר ואומר, הוא מברך, ברוך שאכלנו משלו ובתבוך היינו. ואחר כך אומר, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, וזן את העולם כולו בטובו, עד שגומר ארבע ברכות, והן נממן אחר כל ברכה וברכה. מוסר, מספר חסידים סימן ריש למד ג' ריש למד ד', כל ישראל ערבים זה לזה שנאמר ויענו כל העם כל אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. אילו היה אחד מוחה, לא ניתנה התורה, שערבים זה בזה. לכך ראתה שפחה באור שכינה בים ובמתן תורה, מה שלא ראה יחזקאל. לכך נאמר ונזכה כולנו במהרה לאורו, לאור שהיה שם. והילכך אומרים ברכינו אבינו כולנו כאחד באור פניך. וכתיב ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. מעשה, באחד שחלה, בא הרופא אצלו לרפותו, אמר לו, אם תשתה מים, תהיה בסכנה, ואם תאכל מאכל פלוני, תהיה בסכנה בנפשך. ואמר לבנו, תן לי מים, ואותו מאכל פלוני. הוא רוצה לאכול ולשתות את מה שהרופא אסר עליו. ואם לאו לא אמחול לך, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אמרו לו הקהל, אל תהי חושש מדבריו, כי זה המצווה, לא לתת לו עכשיו.
אל יתנו לגוסס לאכול, כי אינו יכול לבלוע. אפילו, אבל נותנים לו בפיו מים שמוצצים משלוויה, ויתקטשו וימוצו המרק ממנו, ונותן בפיו שיוכל לדבר, ואין צועקים עליו בשעת יציאת נשמה, כדי שלא תחזור הנשמה ויסבול איסורים קשים. עת למות, למה הוא צריך קהלת לומר כן? אלא כשאדם גוסס, כשנפש אדם יוצאה, אין צועקים עליו שתשוב נפשו, כי אינו יכול לחיות, כי אם מעט ימים, ואותן ימים יסבול איסורים. וכן למה לא יאמר עת לחיות, לפי שאין זה תלוי באדם, כי אין שלטון ביום המוות. אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום.